אוקיי, נתחיל, תכף נתחיל. עד שככה אולי עוד אנשים מצטרפים אלינו, אני גם אציג את עצמי קצת למי שלא מכיר. גם אני מציע שמי שלא ממש מתבייש ולא אכפת לו שנראה שהוא שוטף כלים תוך כדי, אז... אפשר להפעיל גם את הוידאו שנזכה לראות מי יוצא איתנו. קוראים לי בנימין צוקרמן, למדתי בישיבות של הרב הדין, מורנו ורבנו, זיכרונו לברכה, רני כפרת משכבו. למדתי במקור חיים, אחרי זה למדתי בתקוע, בישיבת תקוע, בישיבת הסדר של הרב, ו... אנחנו ככה בקשר, בקשר, קשר ארוך כבר הרבה שנים. זהו, ואז ככה, אנחנו עדיין ממש ממש... אחרי הפטירה של הרב, וזה זמן כזה שעדיין יש הרבה בלגן במחשבות, והרבה ככה רגשות ודברים שצפים בראש, מכל מיני כיוונים, זה עדיין לא מאוד מסודר. בכל זאת, ניסיתי לבחור ללמוד משהו שמבטא כמה שיותר את מה שאני... את הנקודות המרכזיות שאני חושב שאולי קיבלתי מהרב, ושאפשר ללמוד מדרך הלימוד שלו, מצורת החשיבה שלו, ממה שהוא מלמד ומדבר, בצורה אולי קצת מפתיעה, דווקא המאמר שבחרתי הוא מאמר שמדבר על פורים ועל מגילת אסתר. אני יודע שזה לא בדיוק התקופה המתאימה עכשיו למאמרים על פורים, אנחנו ככה מתכוננים לימים נוראים, אבל... כמו שאומרים פורים כפורים, אז בטח שיש איזה גם איזושהי שייכות קטנה לזמן. זהו, אז אני רוצה ישר ככה להתחיל. המאמר, אני תכף אעשה שיתוף מסך, המאמר נלקח מהספר הזה, ספר של הרב באנגלית, On Being Free. הספר הזה לא יצא בעברית, ו... פגשתי אותו רק בזמן שהייתי בשליחות של הרב בארצות הברית, ככה יצא לי להכיר קצת את הספרים באנגלית, מסתבר שהספרייה באנגלית היא בהחלט שונה מהספרייה בעברית, וזה ספר שמלקט בתוכו מאמרים בכמה נושאים מאוד מעניינים, לטעמי, מאמרים מיוחדים, מאמרים על פסח, על שבועות, על חירות, על זהות יהודית, ועוד כל מיני דברים, יש שם גם מאמרים על תפילה, ויש שם איזה ראיונות עם הרב בנושאים שונים, ויש שם גם מאמרים על חמש מגילות, אז בעצם המאמר הזה על מגילת אסתר, זה מאמר שעוסק ב... זה אחד מהמאמרים על חמש מגילות שיש בספר הזה. המאמר הזה תורגם לעברית, ולא עבר יותר מדי עריכה, אני עשיתי לו קצת, סידרתי אותו מבחינה גרפית שיהיה יותר קל לקרוא, אבל מעבר לזה, זה ממש, תרגום כמעט מילולי של המאמר באנגלית. אני חושב שיש במאמר הזה משהו שמבטא מאוד את הרב שטיינזלץ עצמו, למרות שהוא לא מדבר כאן על עצמו בכלל, וזה משהו שאולי מאפיין הרבה מהדיבור שלו ומשיטת הלימוד שלו. ובעצם כשהרב היה לומד, ושהרב היה מלמד אותנו דברים, וגם אפילו בשיחות אישיות שהרב היה מספר סיפורים, הרבה פעמים ראו, וזה דבר שלקח לי זמן להבין אותו, אבל הרבה פעמים רואים שהרב מתרגש ואפילו מזיל דמעה ככה, תוך כדי הסיפור, והרבה פעמים לא קלטתי את זה, או שלא שמתי לב לזה, או שלא הבנתי את המשמעות של הדבר, אבל
בעצם כשהרב מספר סיפור, כשהרב מדבר, אז ממש אפשר לראות איך הוא נכנס בעצמו לתוך הדבר הזה, לתוך הסיפור, לתוך, ובין אם זה סיפור מהתורה, מהתנך, כן, בין אם מדובר על, על סיפור של, על, על אדם שהוא פגש בימינו בחייו, בין שמדובר על סיפורי חזל למיניהם, אפשר ממש לראות איך הרב מספר סיפור והוא בתוך הסיפור. שזה איזושהי נקודה שאני חושב שהיא נקודה מרכזית בחסידות, ושהרב ידע, הרב ידע לבטא אותה בצורה מאוד מאוד טובה, שתורה אנחנו לומדים בתור הוראה, תורה אנחנו לומדים על איבא דנפשי. בעצם כשאנחנו לומדים סיפור, או שומעים סיפור, או פוגשים אפילו אדם, אז אנחנו תמיד מעמידים את עצמנו בתוך הסיפור הזה, אנחנו תמיד מעמידים את עצמנו בתוך העלילה, אנחנו מנסים להבין ובצורה כזאת להזדהות אולי עם הדמויות של הסיפור, וכך אפשר באמת לקבל דברים בצורה אחרת לגמרי, ממה שנראה על פניו ברובד הפשט, ואני חושב שזה גם מה שהרב עושה במאמר הזה עם מגילת אסתר, כן? מגילת אסתר היא ספר שהרבה פעמים מדברים על הצד של הנס והטבע, מדברים, כשלומדים את המגילה, אז זה מאוד בולט, כן, ששם השם לא מוזכר במגילה, יש כאן איזשהו סיפור של השגחה פרטית, צירוף של מקרים, סדר של מאורעות שמסתדרים על פי איזושהי תוכנית אלוקית מתוחכמת, ובסוף כל הסיפור שהוא גזרה קשה מתהפך לטובה. רוב הספרים מדברים על הצד הזה, אבל הרב באמת תופס בסיפור הזה בנקודה אחרת לגמרי, ואני מתחיל לקרוא מהפסקה, בעצם מסוף המבוא למאמר, הרב אומר שחתירה בשכבה פנימית יותר מגלה צדדים שונים ביחס לתפקידה ואפילו ביחס למהותה של אסתר כאדם. במאמר שלפנינו הרב מתמקד באישיות של אסתר המלכה, ומסתבר שכשמסתכלים או כשמנסים להתבונן או להתעמק ב אישיות הזאת, אז אנחנו רואים את הסיפור בעיניים אחרות לגמרי, אנחנו מבינים את את הדברים בצורה אחרת לגמרי. אני חושב שהסיפור, המאמר הזה הוא גם מבטא משהו על האישיות של הרב, כמו שאנחנו נראה בהמשך. בואו נראה איך הרב פותח את העניין. למן הזמן שבו נלקחת אסתר לבית המלך, אנו מגלים תופעה מעניינת ומאלפת לא רק לגבי הבנת השתלשלות הדברים, אלא גם לגבי משמעותם. מציאותה של אסתר בבית המלך אינה תוצאה של תכנון מוקדם, אבל בזמן היא לקחה לשם, יש גם מחשבה שנייה הפועלת לפחות במוחו של מרדכי, המכוון את צעדיה של אסתר. למור, אף שבואה של אסתר להרמון אנשים אינו מתוכנן או מכוון מראש, כשליחה מטעם עם ישראל לפעול בבית המלך, היא אינה טיפוס המרגל את היפהפייה שנשתלת בחצרו של האויב, הרי משעה שאירע המאורע, משעה שנלקחת אסתר לבית המלך, ועוד לפני שהיא מגיעה למעמד של מלכה, ברור שיש למרדכי חישוב נוסף, וכי הוא ואסתר מודעים היטב למשמעות מקומה של אסתר ולתפקידה הנוסף בבית המלך. מתחילת הדברים יש מחשבה מראש ודרך פעולה מתאימה, אשר בסופו של דבר אכן מניבות את הפירות לטובת היהודים. כאן הרב פותח בעצם את ההסתכלות השונה על סיפור ההשגחה המופלא שיש במגילה שלפנינו. אנחנו תמיד מדברים על ההשגחה ומסתכלים על הסיפור מלמעלה, ואנחנו כבר ישר יודעים את הסוף, אבל אם ננסה להעמיד את עצמנו במקום של אסתר המלכה, אז הרב מציין שיש לאסתר איזשהו, אמנם מרדכי ואסתר לא היו נביאים במובן הפשוט של המילה ולא ידעו את הסוף, אבל היה להם מודעות לזה שלאסתר יש תפקיד נוסף, לזה שחוץ מזה שהיא הגיעה במקרה או שלא במקרה או בהשגחה פרטית, היא הגיעה לבית המלך אחשוורוש, והיא המלכה, ויש לזה כמובן השלכות על היהודים, היא מוודא שהיא יהודיה, אבל יש איזשהו תכנון או ראייה של תפקיד נוסף, תפקיד שני, שהוא לא התפקיד הגלוי, שהוא לא התפקיד הפשוט של אסתר בבית המלך. הרב מציין פה את זה שבעצם, כן, שאסתר ומרדכי לא יודעים עדיין את מה שיהיה בהמשך,
אבל הנקודה הבולטת ביותר בכל הסיפור זה העניין של שמירת הסוד. וכאן הרב שם לב לדבר שאני חושב שלא שמים לב אליו כל כך כשקוראים את המגילה. הנקודה הראשונה בתכנון הזה, המראה כמה היא מודעת מראש למה שעתיד לקרות, היא העובדה שלכאורה מנוגדת לכל האינטרסים של הנוגעים בדבר. כי אסתר אינה מגדת את עמה ואת מולדתה. דבר זה לא במקרה נעשה, אלא על פי ההוראה המיוחדת של מרדכי, שאסתר עדיין נשמעת לו ומצייתת להוראותיו, כפי שנאמר שם במפורש. יש כאן מחשבה מראש להכניס את אסתר אל בית המלך, בלי שיהיה ברור לאיזה אומה היא שייכת. זאת אומרת, וזה דבר שבאמת קצת מוזר, כי בפשט הפסוקים לא כל כך מובן. למה מרדכי, בלי לדעת את מה שיקרה בעתיד, בלי לדעת את מה שאנחנו יודעים על המן, שזה סיפור שקרה בעצם איזה 10 שנים אחרי זה, למה מרדכי אומר לאסתר שהיא לא תגיד את עמה ואת מולדתה? מה הסיבה לזה, מה המוטיבציה להסתיר את הזהות היהודית שלה? הרב מדבר פה קצת על ההיסטוריה של יחס לבני מיעוטים בתרבות, תרבות האימפריות של פרס ואימפריות של אותה תקופה באופן כללי, אני קצת מדלג פה, אבל בעצם הרב, תוך כדי הסקירה ההיסטורית הזאת, בעצם מסביר לנו שזה לא היה החלטה כל כך מובנת מאליו, זה לא היה דבר מתבקש לעשות, היחס לבני מיעוטים היה יחס סך הכל טולרנטי, סובלני, ואם אסתר הייתה מגלה שהיא יהודיה, לכאורה היהודים היו יכולים להרוויח מזה. כן, אם החשברוש מראש היה יודע שאסתר היא יהודיה, היינו יכולים להרוויח סוג של פרוטקציה בבית המלך, הטבה של התנאים של היהודים בממלכה, הטבה של, של היחס ליהודים, וכמובן שיכול להיות שגם היחס לאסתר היה פחות חשדני, אם לוקחים בחשבון שהיא נמצאת בבית המלך ולא רוצה לגלות לאיזה מקור לאומי היא שייכת. אז באמת כל הדבר הזה הוא מפתיע ומוזר, אבל ברור שמרדכי בעצם שומר אצלו או אצל אסתר את אלמנט ההפתעה, אפשר להגיד, כן? וברור שיש כאן איזשהו לקיחה בחשבון של תפקיד נוסף, תפקיד נוסף שיכול להיות לאסתר. אני קורא כאן עוד קצת בעמוד הבא, העובדה שאסתר, על פי הוראה מפורשת של מרדכי, אינה עושה כן, היא לא מגלה את עמה ומולדתה, מוכיחה איפה כי לפנינו תכנון מוקדם, לפחות כהכנה, לכל צרה שלא תבוא. אנחנו לא יודעים, ומרדכי ואסתר עדיין לא יודעים מה הצרה שתבוא, אבל הם עושים איזשהו תכנון מוקדם. המחשבה היא שמציאותה של נציגה בבית המלך יכולה להביא תועלת וביתר סט, אם לא תהיה ידועה בתור שכזו. את תפקידה של אסתר אפשר להגדיר בלשון הריגול המודרנית כחפרפרת. דהיינו שליח, פעמים מרגל, שנשלח לפעולה ארוכת טווח, ולפי שעה הוא חייב לא להופיע, לא להיגלות, ולפעול לפי מיטב האינטרסים של המקום שבו הוא שתום. על מנת שברגע המכריע הוא יוכל לבצע את התפקיד שיוטל עליו לעשות. וכאן באמת מודגש, אני חושב, המודגשת המורכבות של הסיטואציה שבה אסתר נמצאת, אולי בניגוד קצת לתחושת ההשגחה הפרטית, שנותנת תחושה פשוטה של, כן, הקדוש ברוך הוא מסדר את העניינים, ובסך הכל מוביל את הסיפור לאן שהוא צריך להגיע, אבל בהסתכלות של האדם, והרב הדין תמיד אהב לשים לב, להתמקד, להתבונן, להתעמק במקום של האדם, בתפקיד האדם, בתוך העולם של ההשגחה הפרטית, בתוך העולם של הניהול של הקדוש ברוך הוא, אז גם לנו יש תפקיד, לפעמים תפקיד קטן ולפעמים תפקיד גדול, אבל אם מתבוננים בתפקיד של האדם, של אסתר בתור אדם, אז מבינים שיש כאן מורכבות מסוימת, שבעצם ההסתרה הזאת, הסתרה במשך שנים של הזהות שלה, זה בעצם מה שמאפשר את תחושת התפקיד הכפול, אפשר לומר, של אסתר בארמון של המלך. עכשיו, אני קורא את כל הפסקאות האלה ואת כל הניתוח, אפשר להגיד ניתוח פסיכולוגי, ניתוח אישיותי של אסתר המלכה בבית המלך, אני חושב על הרב, והרב במפורש מדבר פה על אסתר, אבל כמו שחזל אומרים, שגוזר גזר דין על חברו הוא שלא במודע גם
פוסק את הדין על עצמו, יש כאן איזשהו צעד שאני חושב שמאוד מאפיין את ההסתכלות של הרב על אנשים ועל התפקיד שלהם בעולם ובחיים, ואולי אסתר היא איזושהי דוגמה קיצונית או דוגמה מיוחדת, אבל הרעיון שעומד מאחורי המודל הזה של התפקיד הכפול, של זה שבן אדם נמצא במקום מסוים, הוא נמצא בתפקיד מסוים, הוא נמצא בהקשר מסוים בחיים שלו, והמודעות הזאת לזה שיכול להיות שיש לו כאן בעצם תפקיד נוסף, ותפקיד נוסף שאולי לא כדאי שכולם ידעו עליו מההתחלה, הוא התייחסות אולי יותר מורכבת למציאות, שלוקחת בחשבון את הטווח הרחוק. הרבה פעמים אנחנו נכנסים למסגרת מסוימת של עבודה, של לימודים, של שליחות, אנחנו יוצרים קשרים עם אנשים ומנסים לבנות לעצמנו, אפשר להגיד, סוג של הופעה, סוג של משמעות, סוג של הקשר חברתי מסוים, ותפקיד בחברה ותפקיד בהקשר הדתי אולי גם, תפקיד בהקשר של עבודת השם, ואנחנו עושים כל מיני פעולות גלויות, כן? פעולות שכולם יכולים לראות ולמדוד, ולפעמים אנחנו מאוד מאוד נשאבים לתוך איזושהי תבנית, שהיא התבנית שאנחנו יצרנו לעצמנו, ואנחנו יכולים לפספס את זה שבעצם לנוכחות שלנו במקום מסוים, לקשרים שאנחנו יוצרים, להקשר החברתי ולתפקיד החברתי שאליו הגענו, יכול להיות משמעויות נוספות שאותם לא לקחנו בחשבון, שאולי לא חשבנו עליהם, ושאולי אנחנו גם לא יכולים לחשוב עליהם, כי אנחנו לא רואים את העתיד. אבל, וזה דבר שהרב אמר לי באופן אישי גם, אני חושב כמה פעמים בחיים שלי, בכמה צמתים, בכמה התלבטויות שהיו לי, ניסה להדגיש את הנקודה הזאת, שאתה נמצא במקום מסוים, ויכול להיות שהמטרה הגלויה של העבודה שלך במקום הזה, או של התפקיד הברור והפשוט שיש לך, הוא רק חלק מהתמונה, ובעצם אתה מנסה לעשות משהו אחר. ואני חושב שהרב בעצמו גם, במידה מסוימת, הרב בעצמו חי בצורה כזאת, או אולי חש בצורה כזאת, כשהוא עסק בכל מיני דברים. הרב עדין, היו הרבה תפקידים שונים בחייו שהוא שימש, כל מיני הרצאות שהוא נתן, ספרים שהוא כתב, ובכל הקשר, כן, בין אם זה מדריך ומלמד ומורה בישיבה, בין אם זה שיחות אישיות שבהם הרב תקשר עם אנשים, אז אני חושב שאפשר מאוד להרגיש את זה, שמעבר למה שהרב אמר במפורש, מעבר למה שהרב גילה לנו, אז כל הזמן היה גם איזשהו משהו תת-קרקעי, איזשהו תפקיד נוסף, תפקיד שאולי הוא לא כל כך מורגש בצורה המיידית, אבל הוא כן מאוד משמעותי לטווח הארוך. נקודה נוספת שהרב מדבר עליה כאן בהמשך המאמר, זה הקשר של מרדכי ואסתר. כן, מעבר לתפקיד של אסתר, הקשר של מרדכי ואסתר, ואנחנו תכף נראה שגם זה משהו שמאוד בקלות ניתן לתרגם, הרב בעצם מתרגם בשבילנו את הקשר הזה למשהו מאוד מאוד רלוונטי ויומיומי. אני קורא כאן בפרק השליחה והמדריך. דרך אגב, בסוף השיעור אני אשתף איתכם, אני יכול כבר עכשיו בעצם, לשלוח בצ'אט את הקובץ שמי שירצה יכול לשמור לעצמו, להדפיס כמובן, ללמוד ולעיין בדברים עוד פעם. מכאן גם רואים שהקרבה והיחס בין אסתר למרדכי אינם רק יחס רגיל של קרבת משפחה. אסתר ממלא כאן בבירור תפקיד ושליחות, בין שהדבר נעשה מתוך הכרה והתנדבות, ובין שהוא נעשה מתוך משמעת של קבלת עול הדוד, האומן המדריך. מעניין שכן, למרדכי יש כאן תפקיד כפול ומשולש, כן, הוא גם הדוד, גם האומן וגם המדריך של אסתר, בתור שליחה בבית המלך. אסתר היא שליחה סמויה
של עם ישראל, שצריכה להיות בבית המלך. ייתכן שמלכתחילה מתכוון מרדכי להשתמש בה רק כדי לדעת מה קורה ברחבי המדינה, בכל מה שנגיע לענייני הכלל. אבל ייתכן שהוא גם חושב על אפשרויות אחרות, על התפתחויות נוספות בעתיד. לאמיתו של דבר, גם הקטע האחרון של אותה דרמה, שבו מציגה אסתר את עצמה כיהודייה ומגיעה לשיא הישגיה הפוליטיים והפלתו של האיש החשוב ביותר במדינה, הוא מעשה המתוכנן במידה רבה לא בידי אסתר עצמה, אלא בידי המפעיל שלה מרדכי. לא זו בלבד שמרדכי מורה לאסתר מה לעשות, אלא הוא גם אומר לה כמה דברי המרצה ודרבון, ומבהיר לה שהגיע הרגע המכריע של התפקיד שלה. הגם ששניהם מבינים היטב שאסתר מכניסה את עצמה לסיכון גדול מאוד, שהתוצאה עלולה להיות איבוד מעמדה ואולי במצב רוח מסוים של המלך, ולפי דרכי הנוהג המקובלות של בית המלוכה, גם לסיכון חייה, הרי ברור כי זהו הרגע שבו היא חייבת למלא את תפקידה על אף הכל. אני חושב שהיחס הזה שהרב מעמיד בין מרדכי לאסתר, הוא גם יחס שבחיים שלנו הוא יחס מאוד משמעותי, במיוחד כשבן אדם מנסה לחיות סוג של חיים כפולים, במיוחד שאנחנו תופסים את החיים שלנו, את התפקיד שלנו בעולם בצורה כפולה. מצד אחד יש את הרובד הפשוט, החיצוני, הרובד של התפקידים הפשוטים והגלויים שיש לאדם, ואת הרובד הנוסף שעליו דיברנו מקודם, הרובד החבוי, הרובד שהמשמעות שלו היא לפעמים מתגלית רק בטווח הארוך ואחרי זמן מרובה, בשביל להצליח לתחזק מערכת כזאת, לתחזק את החיים בצורה כזאת, אז חשוב מאוד היחס שיש לאדם עם איזשהו מדריך, עם מישהו שיוצר את ההקשר הזה, ואולי מעמיד את הדברים על זה שיש את ישנו התפקיד הנוסף. הדבר הזה הוא לא פשוט, ואני חושב שאפשר בטח לתרגם את הדבר הזה לאולי מה שהרב היה בשבילי, ומה שבעצם כל מורה או רב או רבי יכול להיות בשביל התלמיד או החסיד שלו. ויש כאן כמה נקודות שהרב מתייחס אליהן במערכת היחסים הזאת. אם נחזור טיפה אחורה, הרב הזכיר פה את העניין שהקשר הזה הוא יכול להתרחש מתוך הכרה והתנדבות, או שהוא יכול להתרחש מתוך משמעת וקבלת עול. זה באמת שני סוגים של מערכות יחסים, ולפעמים היחס של החסיד לרבי שלו, למדריך שלו, הוא יחס של הכרה והתנדבות, כן? יחס של באתי ואני מזדהה, ואני אוהב את מה שהרבי אומר לי, ואת מה שהרב מלמד אותי, ואני רוצה לעשות את זה, ואני עושה את זה באמת מתוך הכרה, כן? הכרה זה ברמת השכל, והתנדבות זה אולי ברמת הרצון. ואפשרות אחרת זה שיש לי קבלת עול, זה מערכת יחסים אחרת, קבלת העול היא מחויבות גם כאשר ברמת השכל וגם ברמת הרצון, אולי גם ברמת הרגש, אין הזדהות עם אותו תפקיד נוסף, אין הבנה של מכלול התמונה ושל מכלול השיקולים בחיים שיכולים להיות משמעותיים לאדם כשהוא הולך בעקבות רבו, בעקבות הרבי. זאת נקודה אחת. ונקודה שנייה שהרב הדין עומד עליה כאן, זה מתי מרדכי מתערב. אז קודם כל, כשמרדכי מתערב, הוא לא רק אומר לאסתר מה לעשות, הוא גם נותן לה, אפשר להגיד, שיחת מוטיבציה, דברי המרצה ודרבון, אם אחרי שתחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תובדו. מרדכי, כן, וזה אולי אחד המשפטים שאני חושב ש... לא יודע להגיד בוודאות אם שמעתי את זה מהרב, או שזה רק בהשפעתו, אבל אני חושב שכשקוראים את מגילת אסתר, ומנסים באמת להיכנס לתוך הדמות של אסתר, ולנסות לחוות את מה שהיא חובה ואת מה שהיא מרגישה, אז הרגע הכי דרמטי והכי משמעותי בתוך המגילה, זה המשפט הזה שנאמר לאסתר, תכף הרב גם מתייחס לנקודה הזאת, לא למשפט הזה, אבל למשמעות שלו, אז המדריך והרבי, הצדיק, שמנחה את האדם, מנחה את אסתר המלכה,
הוא לא רק אומר לה מה לעשות, אלא הוא גם נותן לה את המוטיבציה, והדבר האחרון, ואולי המשמעותי ביותר שיש כאן, זה שמרדכי מבהיר לה שהגיע הרגע המכריע של תפקידה. מה זה בעצם אומר? זה אומר שלפעמים האדם הקטן, ואנחנו בהסתכלות הקטנה שלנו, ובראייה המצומצמת שלנו, לא תמיד יודעים לזהות רגעים שהם רגעים קריטיים. אנחנו לא תמיד יודעים להבין שאנחנו עכשיו נמצאים בצומת המשמעותית ביותר, ושההחלטה עכשיו היא החשובה יותר מהחלטות אחרות, והרבה פעמים המנחה, הצדיק, זה מישהו שיש לו את האפשרות בזמן אמת לומר לאדם, עכשיו אתה צריך לעשות, עכשיו אתה צריך לעשות את ההחלטה. עכשיו הגיע הרגע שאותו צד נוסף, אותו רובד נוסף של החיים שלך, צריך לבוא לידי גילוי ולידי ביטוי. ומהבחינה הזאת אני חושב שאולי, אומנם ההתייחסות פה ליחס בין אסתר למרדכי, התייחסות יחסית מצומצמת, אבל אני חושב שהרב הבהיר פה את הנקודה ואת החשיבות של הדבר הזה בצורה די חזקה. צד נוסף של הדברים מופיע במגילה באופן כמעט אקראי כבדרך אגב. בתרגום ה-70 למגילת אסתר, מופיע קטע שלם שאינו מצוי במקור במגילת אסתר, תפילת מרדכי, שאותה הוא נושא לפני הרגע המכריע. אבל גם אם הקטע הזה אינו נמצא במגילה, מכל מקום עניינו עולה בצורה ברורה מאוד מתוך ההקשר. הרגשתה של אסתר שהיא באה עכשיו למלא תפקיד גדול, הקשר שלה עם העם ואמונתה בכל מערכת החיים והערכים של העם היהודי, מתגלים בבירור כשהיא מבקשת ממרדכי להכריז על 3 ימי צום. בקשתה של אסתר לערוך 3 ימים של תפילה, בקשה ותחינה על הצלחת מפעלה, מלמדת אותנו לא רק על הקשר שבינה לבין עמה, ועל המחויבות שלה לתפקידה, הצלת עמה, כי אם גם על משהו עוד יותר פנימי מזה. היא מלמדת אותנו על האמונה שלה באפקטיביות שיש לתפילתו של עם ישראל, ועל כך שהיא אכן רואה את עצמה כשליחה של עם ישראל בתוך בית המלך. כמו שסיפר אחד החברים שלנו, פורסם גם, אני חושב, בפייסבוק או משהו כזה, שהרב ידע לשאול את האנשים ברגעים הנכונים, נו ואתה מתפלל? הרב הכניס אותנו בתוך המאמר הזה מאוד מאוד אל תוך השיקולים של אסתר כאדם, הדילמות שמולם היא עומדת, התפקיד הכפול שלה, המודעות שלה לתפקיד שלה בתוך הסיפור, ובוודאי כשבן אדם מרגיש שיש לו תפקיד, זה עלול לדחוק את התחושה שיש מישהו שמנהל את הסיפור, כי כשאנחנו מרגישים שהכל על הכתפיים שלנו, אז אנחנו לפעמים שוכחים שיש גם הקדוש ברוך הוא שבסופו של דבר מוליך את הכתפיים האלה הלאה, וכאן הרב מזכיר את הנקודה הזאת, כמובן שהיא נקודה שמובלעת בתוך מגילת אסתר, אבל היא נקודה משמעותית שמראה לנו על הקשר של אסתר המלכה לעמה ומולדתה גם באותו רגע קריטי. הרב מנסה להיכנס עכשיו עוד קצת לתוך הדמות של אסתר ומה קורה אצלה בפנים. תמיד יש איזושהי שאלה שכשאתה קורא ניתוחים כאלה, אתה אומר, רגע, מאיפה הרב הדין יודע מה עבר לאסתר בראש? מאיפה הרב הדין יודע, כן, ובזמנו גם אולי זאת ביקורת שהושמעה מכל מיני כיוונים על ספרים כמו דמויות מן המקרא וספרים אחרים של הרב, שאלה פשוטה, כן, שאנחנו שואלים, אז יש כאן ניתוח של אישיות, ניתוח של הדמויות שמופיעות בתוך התורה, בתוך התנ"ך, איך הרב יודע, ואני חושב שאולי דווקא בגלל שהרב כל כך הזדהה עם הדמות של אסתר, כדמות שנמצאת באיזושהי דילמה מתמידה, כדמות שיש לה כל הזמן מתח בין התפקיד הגלוי לתפקיד הנסתר שלה בחיים, אז אולי אני ככה מציע בדרך אפשר, כן, הרב לא אומר את זה כאן במפורש, אבל אני מציע שהרב כותב את הדברים האלה
מניסיון ולא רק מכוונה של מה שכתוב בפסוקים. הבנה זו אני קורא בפרק הנאמנות והפיתוי. הבנה זו של מהותה של אסתר משנה את הראייה הראשונית של הדברים. ברובד הפשטני של הסיפור נראית אסתר כאישה שאולי לא מכרה את כבודה, אבל על כל פנים נכנעה והלכה בשלווה לבית הנשים של המלך. איבדה את קשריה עם העבר ונעשתה אחת מהמוני הנשים שהיו בחצרו של המלך, אשר תפקידה הוא למצוא חן בעיניו לשעשעו, לספקו וכיוצא באלה. אולם קווים אחרים בדמותה של אסתר, אשר אחדים מהם דקים ומרומזים בלבד, עולים לא רק מן הסיפור על המחויבות שלה ועל הסיכון שהיא מוכנה לקחת למענם, אלא גם בדרישה שלה לקבוע יום של חג, חג הפורים, ובכך שהיא שולחת לכל היהודים מכתבים רשמיים למחצה בעניין הזה. אני מדלג לפסקה הבאה. מבין כל התפקידים הרבים שאנשים עושים מטעמים לאומיים ואידיאליסטיים, אחד התפקידים הקשים ובוודאי הפחות נעימים, הוא תפקידה של אישה, אשר לשם הגשמת המטרה חייבת למסור את עצמה, את כל כולה. היא חייבת לעשות זאת בשלמות, משום שאחרת לא תצליח בתפקידה. ועם זאת, עדיין לשמור את זהותה, את הגישה העקרונית שלה, לזכור למי באמת היא נאמנה. הפיתוי הזה אינו קל. מרגע המצליח בתפקידו הגלוי, המצליח בתפקידו הגלוי, נציג המצליח לפעול במקום שליחותו מעבר לציפיות, עומד תמיד בפני הפיתוי להישאר במקום החדש, להזדהות עמו ולשכוח את שליחותו. אסתר אינה נקלעת לקשר אהבי מפוקפק וזמני. היא מגיעה בעצם לתפקיד של מלכה בביתו של מלך המולך על אימפריה, לכאורה שיא השאיפות וההישג הגדול ביותר שיכולה הייתה אישה להשיג באותם דורות. והיא עלולה לאבד את כל הזכייה האישית הזו ברגע אחד. אך אם היא תאבד את אמונתה בשליחות שאותה היא מתכוננת במשך שנים לבצע, הרי היא תבגוד בכל חייה וערכיה, בכל הדברים שהיא נושאת עמה כאשר היא נמצאת בחצרו של המלך. כאשר מרדכי מעמיד בפני אסתר את הבחירה בין המעמד שלה לבין השליחות, הוא מעמיד אותה איפה בפני בחירה מאוד לא פשוטה. וכאן אני חושב שהרב, כמו שאמרתי, מתייחס למתח, המתח הגדול והמתמיד שבו נמצא אדם שחי את החיים שלו בצורה שיש לו תפקיד אחד גלוי ותפקיד אחד נסתר. התפקיד הגלוי של אסתר הוא תפקיד, אפשר לומר, מאוד לא אידיאליסטי, גם אם הוא נעשה מתוך אידיאל גדול, כן, היא הופכת להיות, אנחנו מכירים את הדמות של המלך אחשוורוש מסיפורי המשתה שבתחילת המגילה, אנחנו יודעים על איזה סוג של טיפוס מדובר, טיפוס תאוותן והולל, לפחות איכשהו מוצג בפרק הראשון, ואנחנו רואים שהתפקיד הזה של אסתר הוא תפקיד שמצד אחד, בשביל להצליח בתפקיד הזה, צריך להשקיע בכיוון שהוא מאוד, הוא כיוון שהוא מאוד לא הכיוון של לייצג את עם ישראל, הוא כיוון, כן, של מה שהוא כותב פה, של אסתר המלכה צריכה למסור את עצמה, את כל כולה לתפקיד הזה, בשביל לעשות את זה בשלמות, כי אחרת היא לא תצליח בתפקידה, היא צריכה באמת להתמסר לאותו עניין. מצד שני, תוך כדי ההתמסרות, היא צריכה לזכור את התפקיד הנוסף שלה, את זה שהיא נציגה של עם ישראל. ואני חושב שגם בחיים שלנו, הדילמה הזאת היא קיימת בהרבה מצבים. הרבה פעמים אנשים מגיעים לאיזשהו מקום, עם אידיאולוגיה גדולה, עם חלומות גדולים, והם מתכננים, כן, אני בא לפה, אני אהפוך את העולם, אני אשנה את הסביבה, אני אשפיע, וכן הלאה. וזה נכון בהרבה תחומים, בין אם זה אדם שמגיע לכל עולם של חולין, כן? בין אם אדם מגיע לחברה חדשה, אדם שמגיע לתפקיד חדש, אנשים שנכנסים לתפקידים בפוליטיקה, בתקשורת, בחברה, הרבה פעמים נכנסים לתפקידים כאלה או אחרים עם אידיאולוגיה גדולה ועם מטרה קדושה, מטרה חיובית, מטרה של מימוש, של איזשהו
מימוש פנימי אפשר לומר, אבל בדרך יש פיתויים, פיתויים מאוד גדולים, פיתויים של כבוד, פיתויים של כסף, פיתויים של רצון, והפיתויים האלה מאוד בקלות יכולים לקשור שזה, שיש לנו את אותו תפקיד נוסף. זה מטשטש מאוד בקלות את זה שמה שתיארנו, אולי המשמעות של הנוכחות שלנו במקום מסוים, שהיא יכולה בבוא העת, היא יכולה ברגע מסוים, היא יכולה ליצור שינוי גדול בתוך המציאות. אז זה פיתוי, זה פיתוי שאני חושב שרבים מאיתנו מתמודדים עם הפיתוי הזה, וצריכים ללמוד לעמוד בו. ואולי רק להעיר שהרב באמת לא מציע כאן פתרונות לבעיות, הוא רק מציע באמת תמונה מורכבת, תמונה שבה לוקחים בחשבון את מה שחש האדם כשהוא חי חיים בצורה כזאת, כשהוא חי את התפקיד שלו, את המשמעות שלו בעולם בצורה כפולה, בצורה גלויה ובצורה נסתרת. ואצל אסתר המלכה הדבר הזה בא לידי ביטוי בתור התלבטות ממשית בין לדאוג למעמד שלה אצל המלך אחשוורוש לבין לקום ולשבור את הכלים ולנסות לעשות את אותה פעולת הצלה של עם ישראל תוך סיכון עצמי, שכמו שאסתר אומרת, כאשר עבדתי עבדתי, באמת בתור מימוש של אותה של אותו תפקיד נוסף סמוי שישב שם אי שם באחורה של הראש בתת המודע של אסתר המלכה במשך שנים רבות בבית המלך אחשוורוש. גם בשבילנו אולי הדבר הזה הוא לא פשוט, כן, שמענו ולמדנו מהרב הדין לחלום חלומות גדולים ולרצות רציות גדולות ולא להסתפק בדברים קטנים, והחלומות האלה על שינוי משמעותי בתוך המציאות, החלומות הגדולים, החלומות מרחיקי הלכת, הם קל לאבד אותם כאשר הם הופכים להיות הסיפור הנוסף, כאשר הם עוברים להיות הרובד הסמוי של האישיות של האדם, כאשר הרובד הגלוי שלו עוסק בעצם פעילות מסוג אחר לגמרי, שדורשת לפעמים התמסרות מאוד גדולה, אפילו התמסרות כמעט טוטלית. באמת לשמור את אותו ניצוץ, את אותה תחושה, את אותה השתייכות, אם תרצו לעם ישראל, אם תרצו לחסידות, אם תרצו הרצון להביא את המשיח ולהביא את הגאולה ולרצונות אחרים מהסוג הזה. בסוף המאמר של הרב אנחנו מגיעים לכותרת שנתתי לשיעור הזה, שזה הוויתור על העולם הבא, וזה באמת אולי הקושי האחרון שהרב מתייחס אליו כאן, במצב שאסתר נקלעה אליו, ואני חושב שיש כאן גם משהו מאוד אמיתי שלפחות אני חושב שהפסקה הזאת האחרונה, זה הפסקה שגרמה לי לזכור את המאמר הזה, למרות שקראתי אותו לפני די הרבה שנים, ובכל זאת אני ככה מדי פעם במחשבה חוזר לנקודה הזאת, הנקודה האחרונה של המאמר. חז"ל ביטו את הערכתם לתפקיד שמילא אסתר באותו ביטוי, שבו השתמשו גם ביחס ליעל. גדולה עבירה לשמה יותר ממצווה שלא לשמה. אמרה זו היא שהיא מסוכנת אם משתמשים בשלוק הראוי, מבטאת הבנה כלפי מסירות נפש שהיא מעבר לדרגת הסיכון האישי, ומגיעה אף לדרגה של השפלה עצמית, של ביטול וויתור על האישיות. מנקודת הראות של האישה היהודייה, תפקידה של אסתר אינו תפקיד מכובד. אילו הייתה אסתר ניסית לאחד מבני עמה ונעשית עקרת בית עגונה בשושן הבירה או במקום אחר, הייתה עליו ולאחרים הרגשה שהיא ממלאת מצווה בצורה יפה ושלמה. המצאותה בבית המלך היא שרשרת ארוכה של עבירות לשמה. ואנחנו אולי לא תמיד מודעים לזה, אנחנו בעצם קוראים סיפור שהוא סיפור מאוד מאוד מורכב מבחינת המוסריות הדתית של אסתר המלכה לכל אורך הדרך.
כן? ואני מוסיף כאן איזושהי נקודה שאולי הרב לא מזכיר פה במאמר, אבל אם יכול להיות שאישה אחרת שהייתה נמצאת במצב של אסתר המלכה, הייתה מחליטה שהיא תמסור את נפשה והיא תהיה מוכנה למות בשביל לא להתחתן עם אותו מלך גוי. ואני חושב שאנחנו מכירים סיפורים מהסוג הזה בהקשרים אחרים, בין אם זה מהתנך, בין אם זה מההיסטוריה של עם ישראל באופן כללי, אבל יש כאן בעצם, כן, אמנם יכול להיות שאסתר המלכה הגיעה באונס לאותו מקום שבו היא נמצאת, אבל ברור שרמת שיתוף הפעולה שלה בוודאי השפיעה על זה שהיא נשארה במשך כל כך הרבה שנים אסתר המלכה. כי כזכור מתחילת המגילה, מי שהיא אחרת, שהייתה המלכה הקודמת, לא כל כך שיתפה פעולה עם רצונותיו והקריזות של אחשוורוש המלך, ודי מהר היא סיימה את תפקידה בארמונו של אחשוורוש, כך שאפשר להניח שאסתר המלכה שנשארה שם שנים רבות, עד אותו סיפור של הגזרה של המן, בוודאי ששיתפה פעולה בצורה כזאת או אחרת עם אותו תפקיד שהיא קיבלה, ושיתוף הפעולה הזה הוא לא מובן מאליו בכלל. הוא לא מובן מאליו כי יש כאן משהו שלכאורה נוגד את המסורת היהודית, את התפיסה היהודית, כן, אמנם להתחתן עם גוי זה לא בדיוק אחד מאיסורי התורה שחייבים עליהם קראת או משהו כזה, אבל בכל זאת יש כאן בוודאי משהו שהוא פעולה של סוג של התבוללות, גם אם באונס. אני קצת מדלג, עד לאותו רגע היא פסיבית, שכן היא נמצאת במצב שאין מוצא ממנו, כאילו הייתה שבויה או אנוסה, ואולם, ברגע שהיא פונה אל המלך מיוזמתה ומנסה לשאת חן בעיניו, היא מאבדת את השריד האחרון של הרגשת הצידוק הזו. כן? גם אם אפשר לטעון שבמשך 10 שנים אסתר המלכה היא אנוסה, שגם זה, כמו שאמרתי, קצת קשה, אבל השריד האחרון של הרגשת הצידוק בוודאי הולך לאיבוד כאשר אסתר המלכה מיוזמתה הולכת לפתות את אחשוורוש. קודם לכן יכולה היא להיות נקייה ותאורה לפחות ברוחה ובנפשה, אך ברגע שהיא נוטלת על עצמה את יוזמת הפיתוי, היא הופכת לאדם אחר. באותו רגע היא עושה צעד שהוא דרסטי יותר מעצם כניסתה באונס אל בית המלך. היא מקבלת על עצמה במודע לא רק לסכן את חייה, אלא גם למסור את נשמתה, את האישיות שלה, למען הצלת העם. מכאן ואילך היא אומנם מצילתו של עם ישראל, אבל שוב אין היא יכולה לראות את עצמה כשייכת בגופה, ואולי גם ברוחה אל מערכת הערכים הפנימית של עמה. דילמה זו של עשיית עבירה לשמה, שהיא בעיה חמורה בכל מקרה שאדם נאלץ לעמוד בתנאים כאלה, היא איפה זו ההופכת את אסתר לאישה המגלה תחום אחר, מסובך וקשה של מסירות נפש. מהבחינה הזאת הסיפור של פורים הוא סיפור קשה מאוד. אנחנו יודעים שהרעיון של עשיית עבירה לשמה הוא רעיון שהוא בכלל לא פשוט, שיש עליו הסתייגויות וויכוחים בספרות חז"ל, כמו גם בספרות החסידית, למי שמכיר, כמובן לא ניכנס לסוגיה המסובכת הזאת, שגם הרב לא נכנס אליה במאמר הנוכחי, אבל אנחנו חוגגים בעצם חג שבו אנחנו מציינים את אותה מסירות נפש, לא מסירות הגוף, כן? אלא מסירות הנפש, או הוויתור על הנפש, הוויתור על הרוחניות, הוויתור על מערכת הערכים שלכאורה אסתר אמורה לייצג. שזה דבר בעייתי מאוד, ואין כאן תשובה ברורה, לא במגילת אסתר וגם לא במאמר של הרב על מגילת אסתר, לאיך אנחנו בולעים את הדבר הזה, כן? האם אסתר המלכה היא דוגמה למופת? האם היא דוגמה אישית שאנחנו היינו רוצים לתת לילדים שלנו? האם היא עשתה נכון? אמנם מרדכי דחף אותה ועודד אותה ודרש ממנה לעשות את מה שהיא עשתה, אבל אינה חינמי שזה עצמו הוא בכלל לא מובן מאליו, וכמובן שהרעיון שנמצא פה הוא רעיון מסוכן ובעייתי. האם ולאיפה אנחנו מוכנים להגיע
בשביל כביכול להציל את עם ישראל, וכמובן, צריך לקחת בחשבון שגם כאן אנחנו יודעים את התוצאה הסופית של ה-happy end של המגילה, אבל אסתר המלכה שהייתה באותו מעמד והייתה צריכה לעשות את ההחלטה, מבחינתה היה כאן סוג של הליכה של, אפשר להגיד, התאבדות, התאבדות גשמית, אבל גם התאבדות רוחנית, כמו שחזל אומרים, כאשר עבדתי, עבדתי, חזל מסבירים, כאשר עבדתי מן העולם הזה, כך עבדתי מן העולם הבא, ואסתר בעצם הולכת לוותר על העולם הזה שלה ועל העולם הבא שלה, בשביל משהו שלא בטוח שיעבוד. אולי עם ישראל לא ינצל ואולי הגזרה תמשיך, וכך אסתר הפסידה את כל החתונות שעליהם היא ניסתה לרקוד. הרב מסיים את הפסקה, את הפסקה הדרמטית הזאת, כן, של ההגדרה של מה קרה כאן בעצם, שזה דרגה של מסירות נפש, למור כאשר אדם מוסר לא רק את גורל חייו החומריים, אלא מסכן גם את מעמדו הרוחני, את נשמתו, סיכון שאיש אינו יכול לדעת את תוצאותיו. מבחן זה של מסירות הנפש, המבחן העלום, הבלתי מפורש, חבוי בסיפור המגילה, הוא שהפך את אסתר מהאפיזודה היסטורית לגיבורה לאומית. והמשפט האחרון הזה, שהוא בפירוש משפט, שאולי יש בו הבעת עמדה בקשר לעניין הזה של מסירות הנפש, הרב אומר, כן, אסתר המלכה ויתרה, והוויתור הוא ויתור באמת. היא ויתרה על מעמדה הרוחני, כביכול גם כן, אמנם בפקודתו ובהוראתו של מרדכי היהודי, אבל בסופו של דבר מרדכי היהודי לא מבטיח לאסתר שהיא תקבל את העולם הבא תמורת ההקרבה העצמית הזאת, ומבחינתה יכול להיות שלא. אבל הצעד הזה שאסתר עשתה באותו רגע קריטי, הצעד של כאשר עבדתי, עבדתי, של ללכת לאחשוורוש, על אף כל החששות וכל הפחדים שהדבר הזה כלל בתוכו, זה הפך את אסתר מאפיזודה היסטורית לגיבורה לאומית. האם אנחנו רוצים להיות גיבורים לאומיים? אני בטוח שיש אנשים שיגידו שהם מבטרים על התענוג ומעדיפים לא להיות גיבור לאומי ולא לעמוד מול שאלות שכאלה. אני חושב אבל כן, וזה משהו ששמענו את הרב מדבר עליו הרבה בהקשרים שונים ובצורות שונות, שבסופו של דבר יש כאן איזושהי אמירה עקרונית, שגם אם אנחנו לא נאלצים לפגוש דילמות קשות עד כדי כך, עד כדי שאנחנו צריכים להחליט האם אני מאבד את העולם הבא שלי או לא, ואני לא מאחל לאף אחד מאיתנו להגיע לדילמה כזאת, אבל יש כאן כן סוג של העמדה של סדר עדיפויות מסוים. ובמפורש אני חושב שהרב אומר כאן, והדבר הזה היה לי בזמנו, זאת הייתה נקודה שזעזעה אותי, אבל אני חושב שזאת נקודה אמיתית מאוד. הרב אומר, בסופו של דבר, יש לנו את היכולת שלנו להתקדם ולהתעלות מבחינה רוחנית, יש לנו את היכולת לצבור, אפשר להגיד, נכסים רוחניים, ללמוד, להבין, ללמוד להתפלל, ללמוד להיות איש קדוש, להתעלות בתורה, במצוות, באופן אישי, ולפעמים, כשבן אדם מתחיל לעשות חשבונות של, כן, אני רוצה ללכת להשפיע, אני רוצה להיות שליח, אני רוצה לעזור לעם ישראל, אני רוצה לקחת על עצמי תפקיד שבו אולי אני אצטרך לחיות את אותם חיים כפולים, כמו שתיארנו בתחילת המאמר הזה על אסתר, תפקיד גלוי, תפקיד נסתר, ההליכה הזאת לכיוון שבו אנחנו מנסים להשפיע לטווח ארוך, אנחנו מנסים להיות משמעותיים להצלה של עם ישראל, המודעות שלנו לזה שעם ישראל עכשיו זקוק בכלל להצלה, ושאנחנו נמצאים עכשיו, עכשיו, אולי לאו דווקא ברגע הנתון הזה, אבל
בתקופה או בפרק זמן שבו המעשים שלנו יהיו קריטיים, שבו ההחלטות שלנו וההשפעה שלנו על עם ישראל תהיה גורלית, לפעמים כשאדם מחליט שהנה אני קם ואני הולך להתעסק עם, עם, עם אנשים, אני הולך להתעסק, וזה מה שבהחלט הרב הדין עשה כל ימי חייו, ובטוח שממשיך לעשות גם עכשיו ביחד איתנו, להתעסק באנשים, להתעסק בנשמות, להתעסק בהצלה, כן, בפעולות הצלה, גם אם פעולות ההצלה דורשות מאיתנו להסתתר מאחורי תפקידים מדומים וללבוש מסכות כלשהן, תפקידי ההצלה האלה הם הרבה פעמים באים על חשבון העולם הרוחני, באים על חשבון ההתקדמות האישית מבחינה רוחנית, באים על חשבון זמן לימוד תורה, באים על חשבון היכולת להתפלל כמו שצריך, ויש כאן המון המון ויתורים שבחיי היום יום שלנו אנחנו יכול להיות שנאלצים לקחת על עצמנו בשביל לעשות, בשביל לקבל את אותו תפקיד של, כמו שהרב הדין תיאר פה, של חפרפרת, תפקיד של מרגל ששתול באיזושהי נקודה, באיזשהו חור בעולם הזה, בשביל ביום מן הימים לפרוץ ולעשות משהו שהוא משמעותי בשביל עם ישראל, משמעותי בשביל הכלל, משמעותי בשביל האנשים שמסביב, אולי גם לא בשביל כל עם ישראל, לפחות עם ישראל שנמצא בסביבתי. התפקיד הזה של החפרפרת הוא תפקיד שדורש ויתורים מאוד גדולים. אולי לא מוצג במאמר הזה כדרישה מכל אחד, בטח לא באופן הקיצוני שבו המאמר הזה מסתיים, של ויתור מוחלט על האישיות, ויתור מוחלט על האישיות הגשמית, או ויתור מוחלט על האישיות הרוחנית, האישיות הנשמתית שיש לנו לטובת הכלל. אני חושב אבל שהרב הדין עם הכישרונות והגאונות שלו, הוא דוגמה בזה, אפשר להגיד בזעיר אנפין, אם אפשר להתבטא בצורה כזאת, דוגמה לאסתר המלכה, דוגמה לאדם שיכל להמריא מעלה מעלה, שהיכולות שלו בגשמיות וברוחניות יכלו לבוא לידי ביטוי בקריירה מפוארת כזאת או אחרת, קריירה אדמורית או קריירה למדנית, או איך שלא תרצו, בוודאי כל תפקיד שהרב היה לוקח היה יכול להגיע רחוק מאוד ברמה האישית בתור אדם, ובכל זאת הוא בחר להתעסק איתנו, לשבת איתנו, לשבת עם הילדים הקטנים, ואולי נסיים רק בתמונה שיש על הכריכה של הספר הזה, למי שלא ראה בהתחלה, רואים פה את הרב מחזיק ידיים ורוקד עם איזה כמה ילדים בני, לא יודע, אולי 5, שזה אולי לא מבטא את שיא כישרונו, ואולי לא מבטא את החופש, on being free, לא מבטא חופש מחשבה, או חופש של הנשמה להמריא מעלה-מעלה, אבל מבטא באמת שליחות מאוד מאוד מיוחדת, שבשבילה הרב היה מוכן לוותר על המעלות העליונות, ולרקוד איתנו הילדים הקטנים, אז שהלימוד הזה יהיה לעילוי נשמתו, ושנזכה ללכת בדרכה ולהמשיך בעבודה שלנו, העבודה של החפרפרות שחופרות בתוך העולם, ומנסות לשנות אותו מבפנים, בעזרת השם, חיים לחיים. ערב טוב, מי שרוצה... חיים, תודה רבה. נשמח מאוד.